היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון. היום אני שמח להכין מתכון של עוגיות שוקולד צ'יפס של פייר ארמה. אני מבטא את זה נכון. מתכון שקיבלתי מנוגה גלבוע אדמית, בעלת הבלוג הנהדר, ריח של בית. ויהיו קצת שינויים כיוון שחסר לי לפחות חומר גלם אחד. אז בואו ננסה מה יכול להיות. דבר ראשון שאנחנו עושים, מדליקים מבעוד מועד תנור ל-180 מעלות. אז אנחנו מתחילים, יש לנו כאן את קערת המיקסר, חיברתי אליה וב גיטרה, ולתוך הקערה אני שופך חימה שחתכתי לקוביות. כמה יש לנו כאן? 150 גרם. אוקיי? נתחיל לערבב. בואו נראה שזה מחובר. נתחיל לערבב. עד שהחימה נעשה את קרמית. גם על מהירות גבוהה. אני מעט מעט במהירות ומוסיף 1.25 כוסות של סוכר חום או 240 גרם. שוב להרבב עד שהתערובת מקרימה והחומרים מתאחדים. אפשר לקחת לקיקן ולהסיר מהשיניים. נעטוף קצת המהירות. ונוסיף גם ביצה אחת גדולה. ביצה גדולה, אם אין לכם ביצה גדולה, אז מאוד חשוב להקפיד על לשקשק, זאת אומרת ביצה אחת קטנה להכניס בפנים, ועוד חצי ביצה קטנה שמשקשקים ומוסיפים פשוט חצי. ובכן חשובות ביותר. עכשיו הוספתי את הביצה, עכשיו נוכל להגביר את המהירות. ואני מערבב עד שאני מקבל תערובת אחידה. בואו נסייע לה קצת עם הלקיקן. הכל יתמזג לו. זהו. עכשיו בקערה נפרדת אני שם כוס ושני שליש קמח או 230 גרם, כפית של אבקת אפייה, חצי כפית סודה לשתייה, אני מערבב על מנת שהחומרים יתמזגו.
ויהיה פיזור אחיד של האבקת אפייה והסוד על השתייה. חלק מהעוגיות יצאו כפוחות וחלק לא. עכשיו אני מוסיף, נוגה עשתה את זה עם שוקולד צ'יפס, אני חתכתי 240 גרם שוקולד מריר 60%, וזה ככה צריך להיות במתכון המקורי. אני מוסיף אותה, וההבדל שלי גם בין המתכון של נוגה וגם בין המתכון של פייר הרמה, זה במתכון המקורי זה כוס פקן קצוץ גס, אז אצלי זה כוס שקדים קצוצים גס, פשוט לא היו לי פקנים, אני מצטער. איך יצא? עכשיו לקערת המיקסר אני אוסיף את היבשים. רק שנייה. אני מוסיף את היבשים בהדרגה על מהירות נמוכה. אני לא מערבב יותר מדי, אלא רק עד שכל הקמח נספג ומתערב. זהו זה. אתם יכולים לראות את המרקם. נתקרב את זה קצת. זה המרקם, אוקיי? הפסקתי את פעולת המיקסר, עכשיו בואו נמשיך הלאה. שכחתי להוסיף קורת מלח, אז נוסיף אותו עכשיו וניתן עוד איזה ערבוב קטן. המלח נותן ניגודיות טובה למתיקות. זהו, זה מספיק. אני לוקח תבנית, שם עליה נייר אפייה, ובאמצעות ידיים לחות אני יוצר צלוליות כאלה. קחו מרווח בין תלולית לתלולית כי העוגיות מתפשטות בתנור. נראה לי משהו כמו 4 ייכנסו לנו כאן, אין בעיה. אני אצטרך תבנית נוספת, תכף נראה. ככה אני עושה עם כולן. יצאו לי כאן 21 עוגיות, לנוגה יצאו 30, יכול להיות שהיא עשתה יותר קטנות. מה שאני עושה עכשיו, פשוט משטח מעט את העוגיות, שוב עם ידיים מעט רטובות, שזה לא ידבר. ככה אני עושה עם כולם. וכאמור מכניס אותם לתנור שחיממתי מבעוד מועד למשהו כמו 12 דקות, בואו נראה, 12-13 דקות, תנור ל-175-180 מעלות. נתראה איתם כשהם יצאו מהתנור. רק 13 דקות הוצאתי את העוגיות מהתנור, תראו כמה שהן יפות, חומות ויפות. אני נותן להם ככה להתקרר כ-5 דקות, ולאחר מכן אני אעביר אותם לרשת לצינון, ולאחר שהן מתקררות אני אעביר אותם לקופסה אטומה. אפשר לשמור אותם
או בתנור, או במקום קר ומוצל, או אם אתם רוצים אפשר גם במקרר. בקיץ זה בטח יאריך את החיים שלהם. אז זהו, זה המתכון. תודה רבה לכם על הצפייה, תודה רבה לנוגה גלבוע אדמית שהביאה לי את המתכון של פיאר הרמה, עוגיות שוקולד צ'יפס. עשינו אותם עם שוקולד מריר, עם קצוץ ועם שקדים. אז נתראה במתכונים הבאים. ביי.